מפעל ימה הוקם בשנת 1963 בעין המפרץ כבית מלאכה קטן. עם השנים התפתח המפעל לחברה המובילה בישראל לייצור מוצרי אריזה מקרטון גלי. חברת ימה גדלה בכל שנה מעל לקצב הצמיחה של המשק הישראלי, ונמנית עם 150 החברות התעשייתיות הגדולות במדינה. בשנת 2012 הוגדל משמעותית כושר הייצור של החברה, הודות להשקעה במכונת המקרגל של חברת מיצובישי, המתקדמת ביותר בעולם. כתוצאה מכך, התרחבה היכולת של ימה לספק את הגידול בביקוש לאריזות ואת צורכי כל הלקוחות, הן בתעשייה והן בחקלאות. ימה הוא מפעל עתיר השקעות, משקיע ומתפתח כל שנה, משלב הייטק במפעל שנחשב ללואו-טק. השילוב של השקעות, מחשוב, כוח אדם, תורם לכך שאנחנו היום המפעל היעיל ביותר בארץ בתחום הקרטון הגלי. מחלקת הפיתוח מפתחת ומעצבת את מבנה המוצר כך שייתן מענה לדרישות הסחורה הנארזת. בדיקות קפדניות מתבצעות במעבדת האיכות ובאולם הייצור כדי לוודא שהמוצרים עומדים בסטנדרטים אותם הגדרנו עם הלקוח. מחלקת הגרפיקה של ימה ערוכה לפתח ללקוח תדמית גרפית העונה על צורכי הפרסום והתקשור של מוצריו. המחלקה מבצעת הבאה לדפוס ופיקוח. צוות המשווקים של ימה נמצא בקשר קבוע, בגובה העיניים, עם כל אחד מהלקוחות שלנו. על פי התפיסה שלנו, במרכז נמצאים הצרכים ללקוחות שלנו. התפיסה הזאת יוצרת רמה חדשה של שותפות בינינו ובין הלקוחות שלנו, וזה בא לידי ביטוי בנאמנות, ביחסים ארוכי טווח. והרבה פעמים שואלים אותי, למה ימה? ואני מגלה שהתשובה מאוד פשוטה. ימה, כי יש על מי לסמוך. מערך התכנון והייצור של ימה נתמך במערכת המידע של חברת קיוויפלן, הייחודית למפעלי קרטון גלי. ניצול יעיל של התוכנה הפך את ימה לאחד ממשתמשי הדגל של החברה. מעבר להיותה כלי עבודה, התוכנה מייצגת תפיסה ניהולית שלמה. המערכת בנויה מפירמידה של כמה מאות פרמטרים, אך כולם מבוססים על מספר עקרונות. עמידה בתאריכי האספקה, איתור צווארי בקבוק, חיסכון ויעילות הייצור. מערכת התכנון בודקת את עצמה מחדש כל 20 דקות, ובהתאם לנתונים שנצברו, מציגה תוכנית כלל מפעלית. לימה יש הסמכה לתקן ISO 9001-2008. בדיקות איכות קפדניות מבוצעות הן לחומרי הגלם בקבלתם, והן למוצרים בזמן תהליך הייצור ולאחר סיומו. בשנת 2012 הוסמכה ימה לשני תקנים נוספים. תקן ISO 14001 לשמירה על איכות הסביבה, ולמען מטרה זו הוקם מרכז איסוף למחזור, בוצעו השקעות בציוד, שונו שיטות עבודה והוחלפו חומרים. כל החומרים המשתתפים בתהליך הייצור נשלחים למחזור, ומי השטיפה של מכונות העיבוד משמשים לייצור הדבק במקרגל. תקן 18001 לניהול מערכת בטיחות ובריאות בתעסוקה. הקרטון הגלי הוא חומר חזק ועמיד, אשר יכול לשאת מאות קילוגרמים במשך חודשים רבים. בימה אנו מאמינים במעורבות ובסיוע לקהילה. תרומת קופסאות לארגוני צדקה לצורך אריזת מזון לנזקקים, ביצוע הדרכות וסיורים לתלמידים וסטודנטים הלומדים עיצוב, תעשייה וניהול, פיתוח והעברת קורס בנושא עיצוב האריזה במכללה האזורית גליל מערבי,
תמיכה במגמת העיצוב של בית הספר האזורי אופק ועוד. ימה הגדרנו לעצמנו מטרה לשאוף לשיפור מתמיד. אנו משקיעים מחשבה ומשאבים רבים הן בחידוש ציוד והן בשיטות ניהול ובקרה חדשות. אך בראש ובראשונה אנו רואים בעובדי ימה את הנכס העיקרי של המפעל. רמת תפקודם ורמת הזדהותם ואיכותם הם הבסיס לכל שיפור ולפיתוח יתרון יחסי של ימה. אני מאחל לכולנו שנמשיך לעמוד בראש הרשימה שנים רבות, למרות שלתחזק דברים שהם טובים קשה מאוד וצריך להשקיע הרבה מאמץ. אנחנו מברכים את שותפינו להצלחה, הלקוחות שלנו, להמשך שיתוף פעולה פורה.